שלום לכולם, אנחנו חזרנו לקלאש אוף וור והיום אנחנו רואים תקיפות של השחקן השני שלי. אסטרטגית תקיפת דרקונים. אני טאונול 7 מנצח 3 כוכבים טאונול 8. אני אראה שתי תקיפות, ואם אתם תחשבו שזה קל התקיפות האלה כי זה די קל למרות שיש 3 דיפנס, הם לא בכלל כזאת גבוהה, אז אני אראה עוד יכול להראות את התקיפות בוורחים אחרים. אבל זה השחקן השלישי, אני אראה אסטרטגיות דרקונים על טאונול 8 שאתה טאונול 7. אם יש לו בייס טוב נגד דרקונים אז זה בלתי אפשרי לעשות את זה, אבל ברגע שיש לו בייסים כאלה אז זה יותר קל. לוקח 9 דרקונים, 4 בלונס ועוד מקס בלונס מהקלן, מוציא את הקלן, מביא את הדרקון לפה בשביל להתאמת איתו בהתחלה ולא שיהרוג לי את הבלונס. הורג אותו, שם, מפזר קצת ומשאיר כמה שישארו לי. יש איזה אחד שישתייך לי שילך קדימה, הנה, ואני משאיר אחד. שם את הבלונס מהקלן ועוד דרקון אחרון. עכשיו הם אמורים ללכת לאר דיפנס, הבלונס היה לקרוא את האר דיפנס הזה והם לקחו את האר דיפנס הזה. זו רדיפת דרקונים, כולם מכירים אותה, אבל צריך לדעת אם אתה שם את כל הדרקונים ביחד הם כולם ילכו יכול להיות של אותו מקום וכולם יכולים ללכת לצד ואז ממש לא טוב. צריך לשים כל אחד במקום ואז לשים עוד כמה באמצע בשביל שהרוב ילכו לאמצע ואיזה 2 הם ילכו וילכו מהצדדים. הנה 2 בכל צד ואחד באמצע שהולך למות. זה היה קרוב להפסד כל הארצים שלנו שלא יהיו בצד השני, אבל הם היו רמה ממש חלשה. נשאר לי 3 דרקונים. לפני התקיפה הראשונה, עכשיו אני אלך לתקיפה השנייה. אנחנו הולכים לנצח. זה וור ישן יותר שעשינו, אבל אנחנו הולכים, כאילו נצחנו בוור הזה. אני מראה עכשיו כי זה אסטרטגיה טובה לטאונול 8 ולטאונול 7 כמעט בלתי אפשרי. טאונול 7, אם תסתכלו מה נעשה בו, לוקח גם את האר דיפנס וגם את האר סוויפר, שם פה באמצע את האחרון שיקח את שתיהם. אני שמתי 2 פה בערך יותר קרוב לאר דיפנס, בודק אם זה בטוח ייקח אותו ושם יותר באמצע שירוס את האר סוויפר. פעם לקחתי 5 קשתים להוציא את הקלן ולנקות. שימו לו בייס יותר קשה, אבל הארצ'ר אתה עושה לו יותר קלים. אז בטאונול 7 אם אתה תוקף עם דרקונים טאונול 7 אחר כמעט בטוח אתה מנצח, אלא אם כן אתה לא תוקף טוב עם הדרקונים או שיש לו בייס ממש טוב לדרקונים. ובטאונול 7 תמיד עושים מהדפנס אחד, נשאר עוד אחד. קטע עם עוד בלונס, אף אחד לא עושה את זה ואני עושה את זה וזה דווקא טוב. עדיף לקחת 4 בלונס במקום דרקון ועוד בלונס לקלן. הרוב לא לוקחים בלונס, הם לוקחים עוד דרקון לקלן שזה לא טוב כי אז אין לך הבלונס שלחים. אז אתה מכוון אותם לאר דיפנס ואז הם הורגים את האר דיפנס ויותר קל לך. ארצ'ר טאוור נפקה. את הקינג אני תמיד שם בשביל שארצ'ר טאוור יפגע בו במקום בדרקון ואז הדרקון יהרוג אותו. במקום שיהרוג את הדרקון. אז זה הרבה פעמים אני עושה. ועכשיו יצא ממש קל. קראתי לו את הצורה ואת הקינג שמתי סתם פה. אז זה היה שתי התקיפות. אני יכול להראות תקיפת אוג אחת. תקיפת אוגס על טאונול 9. רק אוגס, לא גו-הוג שזה גולם באוגס. זה רק אוגס. מוציא את הקלן. לוקח את טסלה, מביא את הדרקון לצד עם הארצ'רס
שם עליהם 2 פויזן וכמה ארצ'רס. כמה? די הרבה ארצ'רס. כמה שהיה לו. למרות שכמה יישארו. סתם, חצי אוקס בצד הזה עם עיר. בגלל שהיה לזה ג'יינט בומב, חצי אוקס בצד הזה. לא שם עיר על ההתחלה, אבל בגלל שהיה לו ג'יינט בומב הוא היה חייב לשים. צריך לבדוק קודם לראות את הבייס שאין לו דאבל ג'יינט בומב ואם הם ממוקמים טוב, או שאתה יכול להוציא אותם או שהם לא יעבדו על אוגס, אבל לא כל בייס מתאים לאוגס. טורנו 9 רק או אוגס זה גם יותר קשה, טורנו 8 זה יותר קל, גם יש ג'יינט בומב כי יש רק אחד. טורנו 9 אפשר דאבל ג'יינט בומב, אז הוא קרא לו את הצורה ובגלל זה ניצחנו, כאילו עוד לא ניצחנו. אבל אנחנו ננצח. אז זה היה סרטון היום, מקווה שנהנתם, תביאו לייק וסאב ותגובות down below. אז נתראה בסרטון הבא, peace out.